היי, אני יוסיפיה. גדלתי בבוסתן הגליל, גדלתי בעכו, גדלתי בחיפה, 12 מעברי דירות מיום לידתי ועד גיל 13. עסקתי בעולם של כספים ומספרים, ועכשיו הפכתי את הביוגרפיה שלי לסיפור עלילתי דמיוני לחלוטין. אני רוצה להוציא את הספר לאור, ומזמינה אתכם לקנות אותו ממני ולקרוא אותו, שאולי הוא יזכיר לכם משהו מילדותכם. חפשו את הפרויקט שלי בהדסטארט, יוסיפיה פורט צלע הזדרכת, וגם את הסרטונים שלי ביוטיוב ובפייסבוק, בהם אני חוזרת למקומות שבהם גדלתי. תודה רבה לכם מראש ולמפרע על תמיכתכם.